נשאו את ראש בני גרשון גם הם, מה טיבו של הביטוי גם הם, וכן למה להלן אצל בני מררי לא נאמרה כלל לשון נשיאות ראש, כי אם רק בני מררי למשפחותם לבית אבותם תפקוד אותם. אכן שלושת בני לוי מרמזים על שלושת תקופותיו של עם ישראל. כהת מרמז על התקופה שבה היו ישראל מקובצים יחד בארצם. כהת מלשון ולא עיקת עמים שהיו עומדים ברום המעלה. ובני כהת עם רם. היו מהירים את העולם יצהר מלשון צוהר והיו עזים וחזקים בקדושתם ובתחברותם להשם את ברך. חברון ועוזיאל לתקופה כזאת תהיה ביותר לשון נשיאות ראש. גרשון מרמז על התקופה שבה גלו ישראל מארצם. גרשון מלמד מלשון גירוש. לפיכך אמר כתוב שאף על פי שגלו מארצם, בכל זאת עדיין הם גם רמים בנשואי ראש. נשואת ראש גם הם, לפי שהם מבטלים את עצמם מפני חכמיהם ולומדים תורה מפיהם, והרי זה נחשב כאילו היו מקריבים קורבנות, כפי שאמרו חז"ל, בכל מקום מוקטר מוגש לשמי ומנחה טהורה. אלו תלמידי חכמים שבבבל שעוסקים בתורה כאילו הקריבו כל הקורבנות. ובני גרשון, לבני ושמעי, שנתלבנו ונתחפרו חטאיהם על שם ששמעו בכל חכמיהם, וכן לבני ושמעי על שם ליבון השמעתות וההלכות. ואילו מררי מרמז על התקופות הנוראות והמרות, מררי מלשון וימררו את חייהם, שבהן ישראל נרמסים ונשפלים עד עפר. בני מררי, מחלי ומושי שהם סובלים כל מיני חולאים ואיסורים ומנותקים מן הכל, ואף על פי כן הם מוסרים את נפשם בעד השם יתברך ותורתו, לכן טעם לומר נשאו את ראשם לבית אבותם שכן אינה בבחינת תפל לאבותם, אלא עולים בהרבה על גביהם כפי שמו חז"ל, דורו של שמד אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. ואיש את קדושיו לא יהיו, איש איש כי תסתה אשתו, אומר רש"י מה כתיב למעלה מן העניין, ואיש את קדושיו לא יהיו, אם אתה מעכב מתנות הכהן, חייך שתצטרך לבוא אצלו להביא לו את הסוטה. ויש לומר שהעניין כך הוא, לפי מה שדרשו חז"ל על הפסוק, ואיש את קדושיו לא יהיו, שמי שמעכב תרומתו מעשרותיו ואינו נותנם, לא יהיו המעשרות, סוף שאין שדה הוא עושה אלא אחד מעשרה. ולפי זה, כיוון שנאבד הונו, חושדתו אשתו שהוא רואה זונות, כדכתיב רואה זונות יאבד הון, וממילא לא יהיה לה פחד ממים המערערים, שהרי אם אין האיש מנוקה מאבון, אין המים בודקים את אשתו. לכן סופו שיצטרך לבוא אל הכהן להביא לו את הסוטה, שלא תהיה לה דאגה מאימת הבדיקה. ואיש את קדושיו לא יהיו. ידוע שכל הממון שיש לו לאדם אינו שלו רק של השם, כמו שכתוב לי הכסף ולי הזהב נאום השם. והעושר אצל האדם רק מונח אצלו ואינו שלו. מעשה שהיה באשר גדול אחד ששאל המלך אותו למור לו מספר עושרו, אמר לו אלך לביתי ועשה חשבון ואגיד לך, וילך ויבוא ויאמר עושרי הוא כך וכך מהות. ויחס עליו המלך ואמר שקר אתה דובר, כי הלא אתה מפורסם לעשיר אדיר מכמה וכמה אלפים. אמר לו העשיר, אדוני המלך, אתה שאלת ממני להגיד לך ערך עושרי, ואמרתי לך כי אלך לביתי ועשה חשבון צדק מהו עושרי באמת. ומכל מה שיש לי כסף וזהב, בתים, שדות וכרמים, צאן ובקר, זהו עושר רק בדרך העברה, כי המטבע הוא עגול, משום שהכסף מתגלגל פעם מזה לזה ופעם מזה לזה, כמאמר חז"ל, כי בגלל הדבר הזה נקרא שמו זוז, שזה גלגל החוזר בעולם, וכתוב במדרש רבה למה קרא שמה זוזים שזזים מזה לזה, נכסים שנכסים מזה ונגלים לזה. ואף מי שהוא עשיר כל ימיו מכל מקום לא במותו ייקח הכל, ואם כן איך אוכל לומר זהו עושרי, ואיני בטוח אם יישאר אצלי לעולם, כי יוכל להיות שיגנב או יישרף, או המלך ייקחהו בזרוע ועזבו לאחרים חילם.
אמנם יש לי פנקס ששם נכתב כל ההוצאות שעשיתי מעודי עד היום על צדקות וגמילות חסדים. ועשיתי חשבון וזה עולה כך וכך מאות. ואלו הם שלי ממש, ואין שום יד זולתי שולטת בהם. ויקח אותם אימים לעולם הבא כמאמר מונבז, אבותיי גנזו למטה, ואני גנסתי לעצמי, כאשר שמע המלך את דבריו, הודה לו ופתרו לשלום. והטעם, לפי שהצדקה מונחת למעלה לפני השם יתברך, ומי יעלה השמיים על לקחת אותם מידו, וזו שאמר יעקב אבינו עליו השלום, וכל אשר תיתן לי, העשר יעשרנו לך, וקשה והרי אין אדם נותן את כל הונו למעשר, אבל אליהם אמר, מכל אשר תיתן לי, אך ירצה כי המעשר אשר אתן לך לשמך, זהו מה שתיתן לי לעצמי, אבל השאר אינם שלי. וזהו שכתוב, זרעו לכם לצדקה, וזהו שלכם ממש. וזהו שאמור, זהו עשיר, השמח בחלקו, ומה שהוא ודאי חלקו, ואי אפשר לגזול ממנו. ובזה ניחא מה שלא אמר, איזהו עשיר השמח באושרו, כי הון ואושר של אדם נשאר אחר מותו בביתו, אבל בצדקתו מה שהוציא על צדקות, זאת עומדת לעד לעולם. ואיש את קדושיו לא יהיו, מה כתוב למעלה, וכל תרומה לכל קודשי בני ישראל, אמר הקדוש ברוך הוא כל מי שייתן תרומה וקדשים לכהן, כראוי יזכה שיעשי בנותיו לכהונה, ויהיה זרעו אוכל בקודשים, ועל זה נאמר, ואיש את קדושיו לא יהיו, שזרעו יהיה אוכל קדשים, בזכות תרומה ומעשרות והקדשים שנתן לכהן בעין יפה. דברים אחרים, ואיש את קדושיו לא יהיו, כמו שכתוב, אשרי כל ירא, אדוני הולך בדרכיו, אינו מאשרי ישראל, אשרי כהנים, אשרי לוויים, אלא אשרי כל ירא השם, אלו הגרים שם ירא השם שהם באשרי, כשם שנאמר בישראל, אשריך ישראל, לכך נאמר בהם, אשרי כל ירא השם. ובאיזה גר אמור אשרי? בגר שהוא גר צדק. לא בקוטים הללו שכתוב בהם, את השם היו יראים, ואת אלוהיהם היו עובדים. אלא בגר שהוא ירא מן הקדוש ברוך הוא והולך בדרכיו של הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב והולך בדרכיו, יגיע כפיך כי תאכל, זה הגר שאין לו זכות אבות, וכדי שלא יאמר אוי לי שאין לי זכות אבות, כל מעשים טובים שאסגל, אין לי שכר אלא בעולם הזה, לכך הכתוב מבשר לגרים, שבזכות עצמם יאכלו בעולם הזה ובעולם הבא, כמו שכתוב יגיע כפיך כי תאכל, אלו מעשים טובים שיגע בעולם הזה, כמו דתמה ושם ינוחו יגיעי כוח, ואומר כל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך עשה, ומה שכרו אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא. אשתך כגפן פוריה, אבל פי שאשתו נתגיירת עמו, ואינם בבנות ישראל, הרי כבנות ישראל, כמו שכתוב כגפן פוריה, אלו ישראל שנאמר גפן ממצרים תעשייה פוריה שהיא טוענת פירות ולא כגפן בוקק שהוא זוכה לבנים בערכתי ביתך בזמן שהיא נוהגת בעצמה דת יהודית שהיא צנועה זוכה שיוצאים ממנה בנים בעלי מקרא, בעלי משנה, בעלי מעשים טובים כמו שכתוב בניך כשתראה זיתים מעזה את הזה זיתים לאכילה, זיתים ליבש וזיתים לשמן בשמנות דולק מכל השמני ואין עליו נושרין לא בימות החמה ולא בימות הגשמים כך באים בני הגרים מהם בעלי מקרא, מהם בעלי משנה מהם בעלי מסע ומתן ומהם חכמים מהם נבונים ומהם יודעי דבר בעיתו ויש להם זרע קיים לעולם סביב לשולחניך שלבניך יעמוד זכותך יזכו בניך למעלות גדולות הנה כי כן יבורך גבר ירא השם, שכן מצינו באברהם ושרה, שהיו גרים והיה אברהם ירא השם, הוא נתברך בעניין הזה וכן נתברכו כל הגרים שינהגו כמנהגם. יברכך השם מציון, מלמד שהקדוש ברוך הוא מברכם במקום שהוא מברך את ישראל, ומעיניי שהברכות יוצאות מציון, שנאמר כטל חרמון שיורד על הרי ציון, ואומר יברכך השם מציון, הוא ראה בטוב ירושלים כל ימי חייך, שיזכו לראות בטוב ירושלים לעתיד לבוא. הוא ראה בנים לבניך שלום על ישראל, וכבשביל שירא הגר בנים לבניו לכך יבוא שלום על ישראל, אלא בגר צדק הכתוב מדבר,
שזוכה שמשיא ביתו לכהן וזוכה שעומדים מבניה שהם בני בניו כהנים שמברכים את ישראל ואומרים יברכך יאר השם פניו אליך ויחונקה יישא השם פניו אליך ויעשה ממך שלום וכך נאמר שלום על ישראל כשם שמצינו ברכה וזונה על שהכניסה את המרגלים לביתה ומלטה אותם העלה עליה הקדוש ברוך הוא כאילו אמו עשתה ונתן השכרה וכן אומר ותיקח האישה את שני האנשים ותצפנה מן כתיבכם אלא ותצפנו ומה שכר נטלה שנשאו מבנותיה לכהונה וילדו בנים שהיו עומדים ומשמשים על גבי המזבח והיו נכנסים למקדש ומברכים את ישראל בשם המפורש ואלוהן ברוך בן נריה ושריה בן מחסיה וירמיה בן חלקיה וחנמל בן שלום למדנו שאין הכתוב מדבר אלא בגר הצדק וכך נאמר וראה בנים לבניך שלום על ישראל וכן רמז משה בתורה כן שאחר פרשת גזל הגר כתיב ואיש את קדושיו לא יהיו נאמר שגר שמתגייר לשם שמיים זוכה שיוצאים מבניו בנים שיהיו ההקדשים שלהם וכן נאמר ואוהב גר לתת לו לחם בסמנה הקהילה סגר נכנס אצל רבי אליעזר אמר לו הרי כל שבחו של גר ואוהב גר לתת לו לחם וסמנה אמר לו וכי קלעי בעיניך דבר שנתחבט עליו אותו זקן ונתן לי לחם לאכול ובקט ללבוש ובא זה והושיטה לו בקנה נכנס אצל רבי יהושע התחיל מנחמו בדברים לחם זו תורה שנאמר לכו לחמו בלחמי סמלה זו תלית זכה אדם לתורה זכה למצוות ולא דלה שמשים בנותיהם לכהונה יהיו בני בניהם מקריבים עולות על גבי המזבח לחם זה לחם הפנים וסמלה אלו בגדי כהונה גדולה הרי במקדש בגבולים עיניים לחם זו חלה וסמלה זו ראשית הגז לכך נאמר ואיש את קדושיו לא יהיו בפרשת הגר איש או אישה כי יפלי לנדור נדר נזיר להזיר להשם אמר יפלי לשון פלא כי התרייג מצוות אשר ציוונו השם קשה על האדם לקיימם כי יצר לב האדם רע מנעוריו ומפתהו ללך אחר תענוגי העולם הזה והלוואי יקיים אדם מצוות התורה מבלי להוסיף עוד נזירות ופרישות לאסור עצמו מדברים המותרים לכן לפלא הדבר אם אדם מתעורר מעצמו ורצונו לנדור נדר להוסיף על עצמו נדרים וסייגים מלבד איסורי התורה ולשבור ליבו בפעם אחת להפריש את עצמו לשם שמיים גם מתענוגים המותרים ידיים ושחר וענבים ושאר דברים מתאהבות העולם הזה ולגדל שיער ראשו בעת כי לעשות מצווה לכבוד השם עם העבודות הקשות כי בזה צריך האדם להיות פרוש ומובדל מכל ענייני החומר שלא להיות שום פנייה בעבודתו ומוכרח להתנהג בכל ענייניו בקדושה ובטהרה וזהו שאמר המלאך אל אשת מנוח כי נזיר אלוקים בשם אלוקים יהיה הנער מן הבטן והנזיר מן הבטן בוודאי ובוודאי אינו אלא לשם שמיים לפי שעדיין אין בו יצרה ולכל דבר שהוא למעלה מן הטבע נקרא פלא, כי מציאותו מכוסה ונעלם מבני אדם, כמו כי יפלא ממך דבר למשפט. ירצה נעלם מן השכל וכן היא נפלאת בינינו, בעינינו עושה פלא דבר שהוא רחוק מהטבע, וזה הכניס עצמו בניסיון גדול שהוא רואה בעיניו, שרוב בני אדם עוסקים בתאוות עולם הזה, והוא מקדש עצמו, במותר לו, הוא משך את עצמו מזה. וכל תענוגי עולם הזה כאפס ועין נחשובו בינם, לכן הרי זה פלא נקרא, וזהו שכתוב איש כי יפלי לעשות, פלא גדול כנגד הטבע לנדור נדר, מדבר שאינו מחויב נזיר להיות פרוש, אף מדברים המותרים להזיר לשם, להפריש עצמו מכל אלה, למען יהיה כולו להשם, לעסוק רק בתורה ועבודה לשם השם. איש או אישה כי יפלי לנדור נדר נזיר להזיר להשם נקטה תורה כנשון הפלאה כי יפלי לנדור יותר מבכל מקום כי אחר שאדם נמשך אחר תענוגים באבלי הזמן וההרגל נעשה לו טבע שני ובאמת פלא גדול יהיה אם יוכל להזיר עצמו אבל עשו יעשה וגם יכול יוכל אם להזיר להשם אם תהיה כל כוונתו קליל לשם שמיים כי אז הבא להתאר מסייעין אותו ויצליח ויהיה מפליא לעשות. דבר אל אהרון ואל בניו לאמור כה תברכו בני ישראל, לשמה צריך הקדוש ברוך הוא לצוות על הכהנים כי יברכו בני ישראל, ולא יכולו להשפיע עליהם טובה וברכה אם ירצה בכך,
כי גם בלעדי ברכת הכהנים. אכן השם יתברך שהוא צופה כל הנסתרות עד סוף כל הדורות, רואה לפעמים מראש, כי באם יתאשר אדם פלוני סופו לסטות מדרך היהדות, או שיתמעט עיסוקו בתורה ועבודה, ועל כן הוא מונע ממנו את העשירות. אולם, אם הכהן או הצדיק מברכים את אותו אדם, השם יתברך מסכים עם ברכתם, לפיכך ציווה לכהנים לברך את בני ישראל, כי אלוהים יוכלו לראות עתידו של אדם, ולא תהיה בפניהם שום מניעה, וכאשר יברכו הם, יתקיים ממילא ואני אברכם. יברכך השם וישמרך, אם הברכה שמירה, מלך בשר ודם יש לו עבר עבד בסוריה, והוא יושב ברומי. שלח המלך לקרוא לעבדו, עלה העבד ובא אצלו, נתן לו המלך 100 ליטרין זהב, תענו ויצא. בדרך נפלו עליו ליסטים ונטלו כל מה שיש לו, שמא יכול לשמרו מהם. אך הקדוש ברוך הוא לא כן, יברכך השם באושר וישמרך מן הליסטים, יברכך השם בנכסים וישמרך בגוף, יברכך השם בבנים וישמרך בבנות, שהנקבות צריכות שמירה. יאר השם פניו אליך, ייתן לך מאור פנים, דבר אחר ייתן לך מאור התורה, וכן אומר כי נר מצווה ותורה אור, ויחונך, ויחונך במשאלות לבך, דבר אחר ויחונך ייתן לך חן בעיני בריאותיו, וכן הוא אומר ויהי השם את יוסף, ויית אליו חסד, ויתן חינו בעיני שר בית הסוהר, הוא אומר הוא מצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם, ישא השם פניו אליך, אין לו צלם אלוקים, ועל ידי זה וישם לך שלום, כמו שכתוב וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא לך ויראו ממך. יברכך יאר, ישא אמר ג' מיני ברכות אלו דווקא ולא שאר ברכות. יש לומר כי אנשי העולם נחלקים לג' כיתות, אחד עובדי האדמה והסוחרים והאומנים, בית המתבודדים והמעיינים, אם בחוכמות, אם במשפטים, אם בתיקוני המדינה. ג' אנשי מלחמה. לכן כנגד הקטע הראשונה אמר יברכך השם לתת מטר ביתו ולשלוח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם וישמרך מכל צער ונזק. ונגד הקטע השנייה אמר יאר השם פניו אליך בקהלת חוכמת אדם תאיר פניו וכתיב את תורה אור ויחונק בהשגת החוכמה והדעת על דרך אתה חונן אדם דעת. ונגד הקטע השלישית אמר, יישא השם פניו אליך ועשה שלום, להיות שלום ושלווה בעולם, ולא מלחמות חס ושלום. יברכך השם יאר יישא בברכות אלו כלולות בהן כל הברכות הטובות שבעולם. יברכך השם זו ברכה אמורה בתורה, ברוך תהיה מכל העמים, ברוך פרי בטניך, ברוך אתה כבבואך, וברוך אתה בצאתך, ברוך אתה בעיר, וברוך אתה בשדה, הרי אלו מבורכים. מניין אלו שמורים, תלמוד לומר וישמרך, וישמרך מן הליסטים, וישמרך מן המזיקים, וישמרך שתהיה עושה מצוות, יאר השם פניו אליך ויחונקה, יעמיד ממך בנים שיהיו בני תורה, ויחונקה, יחונך במשאלותיך, יחונך בדעת וחוכמה והשכל ובינה, תמצא חן בעיני הבריות, יישא השם פניו אליך ויעשה ממך שלום, בשעה שאתה עומד ומתפלל, ודרשו במסרת ברכות, יישא השם פניו אליך וכי השם נושא פנים, אבל כבר נאמר שלא יישא פנים, אמר הקדוש ברוך הוא, כשם שהם נושאים לי פנים, כך אני נושא להם פנים, כיצד כתבתי בתורתי, ואכלת בשבעת וברכת את השם אלוקיך, ואדם יושב, והוא בניו ובני ביתו, ואין לפניהם כדי שובעה, והם נושאים לי פנים וברכים ומדגדקים על עצמם עד כזית ועד כביצה. לפיכך, יישא השם פניו אליך, וברכת השם שלום הוא שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. הפטרת נשוא, ויקום וילך מנוח אחרי אשתו, מנוח עם הארץ היה שלח אחרי אשתו, כאן אפשר להקשות בדרך משל, וכן לתרץ תירוץ בדרך משל. ורק הושיע, איש שפל וגס רוח היה, אשר מזלו העיר לו פניו ואושר רב נפל בחלקו, מעודות לאושרו, זכה להתמנות בתור פרנס העיר. פעם, בשובו, מאספת הקהל בשעה מאוחרת בלילה, הלך לפניו משרת, והאיר לו את הדרך בפנס. התמרמר עליו הפרנס ונזף, ומי אתה כי תעיז ללכת לפניי? התנצל לפניו המשרת בקול רועד ונפחד, אין בידי הפנס להאיר את הדרך, ומוכח אני ללכת מלפנים. גם כאן איפה יש להקשות. מה ראיה היא זו שמנוח עם הארץ היה? הלא מוכרחה הייתה האישה ללכת לפניו כדי להראות לו את הדרך אל מקום המצאו של המלאך. והרי תירוץ עפו בדרך משל.
בקרקע שמע פעם יהודי מפיו של דרשן כי אדם שיש לו ביטחון אמיתי ושלם בשם יתברך, מובטח לו שיזמן לו את כל צרכיו, ולעולם לא יחסר לו מזונותיו. גמר יהודי אומר בליבו לנהוג כך, הלך וישב על גבי התנור, אמר כל היום פרקי תהילים ולא נתן דעתו על שום דבר שבעולם. בסומו מבטחו בהשם יתברך כי יזמן לו כל צרכיו. כעבור ימים מספר בא איכר אחד לביתו, והציע לו עסק טוב. היות ויש לו הרבה עצים למכור במחיר מוזל, יקום איפה וייסה איתו הכפר לקנות את העצים. אך היהודי לא אהבה לשמוע דבר על כך, כשהתחילה אשתו להפציר בו ולבכות לפניו על אשר הוא מחמיץ הזדמנות כה טובה, נענה ואמר לה, אם העיקר זקוק לי, יבוא עם העצים אליי. ואומנם כך היה בסופו של דבר, שהביא העיקר עצים לביתו של היהודי, ובאחד העצים נמצא מטמון זהב, אשר העשירו או שירב, הוא אשר התכוונו חז"ל באומרם מנוח עם הארץ היה, שכן אילו לא היה עם הארץ, היה עליו להבין שאם נשלח המלאך במיוחד לשליחות זו, אין לו ללכת אל המלאך, אלא הלאה יהיה חייב לבוא אליו. היות ורק הוא יכול להדיר את הנולד ולא אשתו, ולפרח אם זה רצון השם, אז הוא ישלח את המלאך אליו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.